פרשת השבוע, שבת הזאת, אנחנו נקרא ואי מקץ שנתיים ימים ופרעו חולם, והנה עומד על היאור. והנה מן היאור עולות שבע פרות, יפות מראה ובריאות בשר, ותרענה באחו. והנה שבע פרות אחרות עולות אחריהן מן היאור, רעות מראה ודקות בשר, ותעמוד לנה אצל הפרות על שפת היאור. דוכן הפרות רעות המראה ודקות הבשר, את שבע הפרות יפות המראה והבהיריות ויקץ פרעה. וישן והחלום שנית, והנה שבע שיבולים עולות בקנה אחד בריאות וטובות. והנה שבע שיבולים דקות ושדופות קדים צומחות אחריהן. ותבלענה השיבולים הדקות את שבע השיבולים הבריאות והמלאות ויקץ פרעה, והנה חלום. ואי בבוקר ותיפעם רוחו. וישלח ויקרא את כל חתומי מצרים ואת כל חכמיה, ויספר פרעה להם את חלומו ואין פותר אותם לפרעה. וידבר שר המשקיעים את פרעה לאמור, את חטאי אני מזכיר היום, פרעה קצף על עבדיו, ויתן אותי במשמר בצר הטבחים, אותי בצר הרופאים. ונחלמה חלום בלילה אחד אני והוא, איש כפתרון חלומו חלמו, ושם איתנו נער עברי, העבד לשר הטבחים. אני אספר לו ויפתור לנו חלומותינו, יש כחלומו פתר. והיה כאשר פתר לנו כן היה, אותי ישיב על קני ואותו תלה. וישלח פרעה ויקרא את יוסף ויריצו מן הבור ויגלח ויחלף סימנותיו ויבוא אל פרעה. ואומר פרעה ליוסף, חלום חלמתי ופותר אותו. ואני שמעתי עליך לאמור, תשמע חלום לפתור אותו. ויען יוסף את פרעה לאמור, בלעדיי אלוהים יענה את שלום פרעה. וידבר פרעה אל יוסף בחלומי, והנה הנני עומד על שפת היאור, והנה מן היאור עולות שבע פרות בריאות בשר ויפות תואר ותראינה באחו, והנה שבע פרות אחרות עולות אחריהן. בקיצור הוא מספר לו את החלומות שלו, ויוסף פותר לפרעה את החלום שלו כפתור ופרח. ובסופו של דבר יאמר פרעה, הנמצא חזה איש אשר רוח אלוהים בו. ויאמר פרעה אל יוסף, אני פרעה, בלעדיך לא ירים איש את ידו ואת רגלו בכל ארץ מצרים. הוא מסיר את טבעתו מעל ידו ונותן אותה ליוסף, ואומר לו, בלעדיך לא ירים איש את ידו ואת רגלו. תרגום אונקלוס, ירים את ידו, לשאת בידו חרב, ואת רגלו לעלות על סוס. צריך רישיון מיוסף לחרב ולעלות על סוס. אי אפשר לתפוס, רבותיי, את המעבר החד הזה. בעולמנו אנו, כשאנחנו רואים, מכירים את התכונות העצמיות שלנו, אנחנו יודעים מה זה בן אדם, מה זה מעברים בחיים. מכירים מעברים. להתרגל לעבור למצב טוב, קל. להתרגל למצב רע, קשה. זאת אומרת, אדם שהיה עשיר, בר מינן, ולרדת משם להיות נמוך, זה קשה מאוד. אדם עשיר, אדם עני שהפך לעשיר, מתרגל מהר מאוד לעניין. מהר מאוד הוא מתרגל לעסק, והוא חביבי, כבקי ורגיל. אני סיפרתי לכם פעם, אבל תמיד יפה לחזור על זה. פעם היה איזה יהודי אחד עני מרוד, דלפון, אספטה, פורטה, עשרת בני אמן בנשימה אחת, אין לו פרוטה לפרוטה. אין לו כסף. אני מרוד בקושי מגרד ביום איזה עבודה ככה להאכיל את בני ביתו, מים דחם צר ומים לחץ. וכל פעם בדרך לעבודה יש איזה בודקה כזה, אתם יודעים, של הגרלה של מפעל הפיס, והוא קורא לו, הלו, תשמע, תשלח נביית, תשלח. אתה מבין את המוח, אני יש לי כסף ואני אלך להוציא את זה על פיס. אני כאן אוכל לילדיי, אני יש לי פרצוף לזכות, איך אני נראה. חורים בנעליים, חורים גרבה בגרביים, חורים בגרסיים, חורים... אין מקום שאין חור. מה אתה? באמת, עזוב, בחייך אתה. תשמע ממני, אני אומר לך, יש לי עליך רגש, אתה תזכה. אללה מותק, רגש. מה זה הרגשות שלך? אני אביא לילדים שלי אחר כך לכל רגשות. ילדים רעבים. עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם, אומר לו, תשמע, אני אומר לך, כל יום שוגע אותו, אני אומר לך, יש לי רגש. עד שבסוף אמרו, אתה יודע מה? אני אעשה איתך עסקה. אומר לו, מה עסקה?
אני אומר לך, יש לי רגע שאתה זוכה מקום ראשון, לא ב-20 שקל, 200 שקל, 5,000 שקל. מקום ראשון, 5, 6, 10 מיליון. אני אומר לך, אני עושה איתך עסקה. אם אתה זוכה, אתה משלם את הכרטיס. ואם לא זוכה, אני משלם את הכרטיס. לא, זה אני מוכן, מה אכפת לי? אם אני לא משלם, רק שאני זוכה, להביא לך מתוך מיליון עם איזה 20 שקלים על כרטיס עליי. אמר לו, יאללה, עשינו עסק, עשינו עסק. לוחץ איתו יד, הוא שולח את ההגרלה שלו, והוא הולך הביתה, לא תולה בזה תקוות. חיים שלו, לא היה לו בכיס יותר מ-10 שקל. תגיד לי, אתה מדבר איתי על מיליונים, אפילו לדרך זה נראה. רבותיי, מגיע יום ההגרלה, והבן אדם שלנו בעל הבודקה, זה ממפעל הפיס, לא נרדם, אני חייב לבדוק. הוא בודק. ניחוש ראשון מדויק, שני מדויק, שלישי מדויק, בוא'נה, בן אדם קיבל מקום פרס ראשון. פרס ראשון. הוא לא מסוגל עכשיו לחכות לבוקר להודיע לו. מה אני חכה לבוקר? אני לא ארדם, אני חייב ללכת להודיע לו. הוא גר בשכונה של הארגזים, הבן אדם, אתה דופק לו, בן אדם צריך לדפוק בזהירות שלא יפול עליו הבית. אני עכשיו אלך, אני חייב ללכת להודיע לו, אני לא יכול להכין את זה. יורד שלג בחוץ, כיפאון אימים, משתומת לו, לאן אתה הולך משוגע? אומר לה, לא מעניין. יש לי נסיעה עכשיו 40 דקות בשלג, אני נוסע, אני חייב עכשיו להודיע לו. קיצר, רבותיי, יוצא מהבית בשעה מאוחרת, הוא מגיע לביתו של העני הזה בשעה 1 בלילה. הוא דופק לו בדלת. זה העני, בחיים אף אחד לא דופק לו בדלת. מה אפשר לבקש ממנו? מה תעשה אצלו? לאכול אצלו, אתה יכול לאכול עכבישים. אין כלום, קורא עכביש תאכל. מה? לקבל ממנו משהו? זה בן אדם, אני מרוד. מה? הוא מסתכל על השעון, הוא אומר, בוא נה, בחיים לא דפקו לי בבית, ובוודאי לא באחד בלילה. מעניין מי זה? הוא פותח את הדלת, והוא רואה את ההוא מהדוכן, אומר לו, ים דרור בתא, לא נותן לי ביום ללכת, פשגע אותי, גם בלילה נותן לי שעון, מה עכשיו? באת למכור לי עוד כרטיס? ולא, לא, טיפש! אתה העשיר הכי גדול בעיר. אני באתי להודיע לך, אתה זכית ב-15 מיליון דולר. בואי נה, אתם יודעים מה זה רבותיי, בן אדם שלא יודע איך נראה דולר. הבחורצ'יק שלנו מתרצן ועושה ככה. ממש כועס עליך, אני לא יודע איך אתה לא מתבייש. מה? תריש כזה, אני בא עד אליך באמצע הלילה, אני לא יכול לישון ברוב שאני זנח בשבילך, בסוף אני לא מתבייש. אומר לו, תראה, מילא שהייתי עני, לדפוק לעני הכי מרות באחד בלילה בבית זה לא נורא, אבל לדפוק בדלת של העשיר הכי גדול בעיר באחד בלילה זה כבר חוצפה. אתם הבנתם באיזה מהירות הוא התרגל העניין? הוא כבר העשיר הכי גדול בעיר המדרום הזה. אני באתי להודיע לך את טמבל, עד עכשיו היית כלומניק. שימו לב רבותיי מה קורה במוח של בן אדם. וופ! הוא מתהפך. וזה ממש ככה. לדברים גדולים מתרגלים מהר מאוד. דברים רבותיי, אנשים שניים בעירייה, בזה. אתמול דיברתי איתו רגיל, פתאום אתה רואה? יש איזה, פתאום איזה מחיצה בינך לבינו, ופתאום הוא איש מורה מאה, וצריך לפנות אליו בדרך אחרת, ותתקשר לעוזר שלי ולסבתא. תגיד לי, הלו ים דרוב. מי אתה בכלל, יא אפס? עד אתמול היית מוכר ירקות, מקלף אשכוליות. מה אתה? בלבל לי את המוח. קילפת בצלים בחנות, זרקת את הקליפות לפח, קילפת שומים, איזה שומים והבצלים והבטיחים. מי אתה? אני. אני השם אלוקיכם, רבותיי, זה כל כך מכוער. זה כל כך נורא. ותדעו לכם רבותיי, עבד כי ימלוך זה האדם הכי בזוי והכי שפל בעולם בדרך כלל. בדרך כלל אלה שהיו עבדים ומולכים, הם נהיים רודנים ומטורפים. 12 שנה בכלא המצרי. רבותיי, האדם לא מתאר לצאת משם בכלל. והוא יוצא באיזה מעבר אחד, מעבד הכי הכי בזוי והכי שפל, ותראו איך מגדיר אותו שר המשקים, שחזל אומרים, ארורים הרשעים, ארורים הרשעים, אומרים את זה על שר המשקים, שכמה הם כפויי טובה, תראה, כשהוא כבר הזכיר את יוסף, מה הוא אמר? שם איתנו נער עברי עבד, כל שמות הביזיון שיכולים להיות, נער, אין לו שכל,
העברי, כתוב בנימוסי מצרים שעברי לא יכול למלוך. העבד בכלל הוא בן אדם ירוד ונמוך, אז אל תצפה ממנו יותר מדי פרות. זאת אומרת, הוא דואג כבר מראש להכין את הקרקע שאף אחד לא ייתן לו עושה בזה מינוי כתוצאה מהסיפור של החלום. איך יוסף עולה למעלה? אתם יודעים איך יוסף יוצא מהכלא? ויגלח ויחלף סמלותיו ויריצוהו מן הבור. רבותיי, אדם שנמצא בכלא פה במדינה שלנו במשך 5 שנים או 10 שנים, אתה רואה אותו ברחוב ואתה רואה אותו שהוא יזדקן ב-30 שנה. האם הייתי לוקח אדם מהיום, מהתקופה שלנו, לכלא המצרי שזה היה חפירה בתוך בור, והייתי שם אותו שם שנה, הייתי רואה אותו מתבגר ב-40 שנה, 12 שנה? הייתי רואה אותו הולך עם מקל. רבותיי, יוסף יוצא מהכלא ויגלח ויחלם סמלותיו יפה תואר ויפה מראה. כל מי שרואה אותו מתעלף. לא קעתה עינו ולא נס לחוב, הוא נשאר במלוא כוחו, תוקפו ועוזו. אדרבה, הוא התחשל יותר. אני תמיד נותן לכם את הדוגמה הזאת. רבותיי, יוסף בפרשה קודמת, בסוף פרשה קודמת, הביאו אצלו, לשים אצלו בבית הסוהר, הרי שמו אותו, שר בית הסוהר שם את יוסף ממונה על הבית הסוהר. מה כתוב שם? וכל אשר עושים שם, הוא היה עושה. נו תימנים, מה כתוב בתרגום? בכל דאהבה מתעביד תמן, בממרי אהבה מתעביד. זאת אומרת, כל מה שנעשה בסוהר היה נעשה בדיבורו של יוסף. הוא היה הממונה. הוא אומר מה לעשות בבית הסוהר. הוא הממונה על בית הסוהר. שר בית הסוהר נתן לו את המפתחות. והוא רואה בבוקר את שר המשקים, את שר האופים, רואה אותם, והנה פניהם זועפים. ואומר להם, מדוע פניכם זועפים היום? אני שואל אתכם שאלה, תגידו לי, רבותיי, זו שאלה רלוונטית. אחד שנמצא 12 שנה בכלא ואלה נמצאים כמה ימים, שבוע, שבועיים. ימים במשמר, שבוע, שבועיים. אתה 12 שנה בכלא ויש לך זמן להתעסק עם אחרים. למה אתה נראה לא טוב? וחוץ מזה, איזה משאלה הזאת? למה פניכם רעים היום? תשמע, בית מלון פה, אני אגיד לך, לא מבסוט. האמת, הייתי בטוח שהאסד הוא יהיה קצת יותר רך. אגיד לי, בואי נעים אנשים בכלא, מה אתה מצפה? יש להם משפט עם פרעה, אולי הוא הורג אותם. יוסף לא מצליח להבין איך יכול להיות אדם בצער. אדם מבולבל. איך יכול להיות? יש אלוקים בשמיים. הוא לא אוחז את זה, רבותיי, הוא לא מבין. הוא לא מצליח להכיל בראש שלו שאפשר בעולם הזה לא לסמוך על השם. מדוע פניכם רעים היום? חלום חלמנו, ונחלמה חלום... תשמע, אנחנו לא יודעים מה פתרונו. מראה להם, לאלוקים פתרונים, ספרו נא לי. השם יודע לפתור, תספרו לי, אולי השם יעזור לי ואני אפתור. הם חלמו את החלום ואת הפתרון שלו, שתדעו. חלמו, חלום וגם מה הפתרון, אבל את הפתרון הם שכחו. יוסף אומר להם את הפתרון. וואלה, זה הפתרון, עכשיו אני זוכר. בדיוק מה שהוא אמר להם. יוסף לא מבין על מה אדם יכול להיות מבולבל. אם יש אלוקים, על מה? הוא נמצא בכלא, רבותיי, הוא מרגיש כאילו הוא בבית. ואני רוצה לומר לכם. תדעו לכם, שמי שאוחז באלוקות, אני לא יודע איך תקראו לזה. אוחז באלוקות, אולי זו מילה גבוהה שהרבה לא מבינים מה אני אומר. מי שאוחז באמונה, בדבקות בבורא, אין לו שום הבדל להיכן הוא נמצא. כי זה לא משהו חיצוני לי. זאת אומרת, האמונה היא בתוכי. אז מה זה משנה איכן אני נמצא? פה או שם. הוא יכול להיות בכלא, הוא יכול להיות על הכיסא הכי גבוה מבחינת מעמד או במקום הנמוך ביותר. הוא יכול להיות במקום הכי מצער שיכול להיות, במקום הכי שמח. ורבותיי, האיש הזה תמיד על אותו לבל. לא משתנה לו בכלל. אתם יודעים, בבית חולים שיש את התנודות, אצלו זה תמיד על קו ישר. לזה קוראים מידת ההשתוות. דוד המלך אומר בתהילים, שיוויתי אדוני לנגדי תמיד, כי ממני בא למות, אומר הבעל שם טוב. מידת ההשתוות זה המידה הכי גדולה שיש בעולם. מה זה? שהאדם מגיע למצב שאצלו שווה הכל. מה שהשם נותן לו, אצלו זה שווה. טוב, לא טוב, זה למראה העין. הכל בסדר. הוא תמיד שלב ובוטח בשם יתברך. אתם יודעים מה דוד המלך אומר בתהילים? נפשי. כגמול עלי אמו, כגמול עלי נפשי. אתה יודע כמו על מה אני מרגיש, דוד המלך? לא, אני לא תינוק. אני בן 60. אני קרוב ל-70 שנה. ואני נרדף כל חיי. וכגמול עלי אמו, כגמול עלי נפשי.
מה זה כגמול על אמו? ראיתם פעם תינוק שאמא מחזיקה אותו? ראיתם פעם תינוק שאמא מחזיקה אותו ועושה ככה? מה יהיה? לא יודע מה יהיה. מניות עולות, יורדות, הבורסה נפלה. מה עם איראן? מה עם הממשלה? היא עוד לא קמה. הלו, תגיד לי, ראית פעם תינוק דואג? בחיים שלך לא. תינוק לא יכול לדאוג. הוא יודע שיש פה אמא, ומתי שהוא רוצה לאכול, הוא עושה, והוא מקווה לאכול. אין לו דאגות. יודעים, פעם אמר צדיק אחד גדול, אחד מהאדמו"רים, אמר, מתינוק למדתי שלושה דברים. מה? וואו, תמיד עסוק. גם אתה תמיד תהיה עסוק. ראיתם פעם תינוק יושב ככה? מה זה, בטטה? זה בטח, זה לא תינוק. תינוק תמיד עסוק, תעסק, לוקח את זה, מתעסק עם זה. הוא כל הזמן עסוק. גם אתה תהיה כל הזמן עסוק. האדמו"ר מקוצק אמר לתלמידים שלו, אני לא רוצה שלא תעשו עבירות. אני רוצה שלא יהיה לכם זמן לעשות עבירות. תמיד תהיו עסוקים. או תלמד תורה, או תתפלל, או תעשה חסד. אל תשב בטל. בטלה מביאה לי שעמום, שיעמום לידי כבוד שבתורה. הרב עובדיה מביא בהלכה, הלכות חנוכה, שיש מנהג שנשים לא עושות מלאכה בעוד הנרות דולקות. לא עושות מלאכה. אבל אלה שנהגו לו לעשות מלאכה, כל החנוכה צריך לבטל מנהגן. עצלניות. חנוכה לא עובדה. לא עשה כלום בבית. בטלה מביאה ידי שעמום שעבוד הקודש בתורה. מה את עושה שטויות? אז בחצי שעה של הנרות, בסדר, גם לא כל עבודה, רק הלכות קשות שבבית, הלכות קלות מותר לעשות, אבל בסדר, מנהג, מצוין. אבל כל היום לא לעשות מלאכה, כופה ועושה מלאכה. אז תינוק תמיד עסוק. דבר שני, הוא תמיד שמח. תראי תינוק. הוא כל הזמן על טריפ, זה משהו לא אמיתי. תמיד טוב לו. דבר שלישי, כשהוא רוצה משהו, גם אתה תהיה תמיד שמח. דבר שלישי, הוא רוצה משהו, הוא בוכה. הוא מקבל. אתה רוצה משהו מהקדוש ברוך הוא? תבכה. שערי דמעה לא ננעלו. פעם הבבא סאלי עליו השלום אמר, למה שערי דמעה לא ננעלו, אתם יודעים? אמרו, לא. מה אני אגיד לכם? כי גם כשסוגרים את הדלת, מים עוברים מתחת לדלת. הדמעות עוברות גם מתחת לדלת. תבכה! אתה רוצה משהו מהבורא? תבכה! תראה לו שאתה מכיר רק אותו, אתה לא מאמין באף אחד. מידת ההשתוות פירושה של דבר מה שאמר דוד המלך כוסי שעות אצא ובשם השם אקרא צרה ויגון נמצא ובשם השם אקרא תמיד אני קורא בשם השם תמיד אצלי זה שווה כשאני לוקח תמיד בראש שלי רבותיי את שני הצדיקים הללו יוסף ודוד זו היד יוסף דוד יד זה היד החזקה אלה שני אנשים רבותיי שכל ימיהם היו נרדפים אתם יודעים נרדפים דוד המלך היה נרדף, יוסף היה נרדף. דוד התבזה על ידי אחיו, יוסף התבזה על ידי אחיו. אתם יודעים שדוד המלך בחיים שלו לא אכל בתור ילד, עד שהמליכו אותו הוא לא אכל בחיים עם אבא שלו ואחיו, אביו ואחיו, ואבא שלו זה היה מישהו קטן שכביכול בז לך. אבא שלו זה היה גדול הדור. הגמרא אומרת, אישה יביא דוד נכנס באוכלוסה ויוצא באוכלוסה. אתם יודעים מה זה? נכנס לשיעור תורה לא פחות מאוכלוסה, 60 ריבו, 600 אלף איש בשיעור. אנשים אומרים, היום היה בשיעור על 1,000 איש, 2,000 איש, וואו. בכדורגל, להבדיל, אין דבר כזה. 600 אלף איש. דוד המלך, אבא שלו, אישי, זה אחד מהאנשים שמתו בלי חטא, לא חטא מעולם. אתם יודעים מה זה אבא כזה שמלבן שומת, שמע, אתה ממזר, אתה לא אוכל איתנו. הוא בחיים לא אוכל עם האחים שלו, הוא בחוץ, והם בבית אוכלים. מוזר ראיתי לאחי ונוכרי לבני אמי. הוא יושב בחוץ עם הצון, הוא אוכל שם על יד הכבשים. היה לו שינוי במלוכה שלו, ואני שואל, האם דוד השתנה? בואו תראו מה שכתוב פה. תגידו לי אם זה אנושי. ותבינו מה זה בן אדם שדבוק בבורא יתברך, דבוק בתורה. אנשים בלבלים את המוח. יש בעולם, רבותיי, משהו שיכול לחנך אדם ברמות כאלה, תגידו לי, מה שהספר הזה עושה בעולם. זה ספר תולדות אדם. בושה וכלימה תעודת עניות למדינת ישראל. בושה. לפני שבועיים בראשון לציון. ראשון. פעם הגעתי לראשון לתת שיעור, לא ידעתי שזה עד כדי כך שם. כמה חסר שם יהדות מבהיל. אמרתי, חשבתי ראשון לציון הנה אינם, וראיתי ראשון לציון הנה גיהנם. מזעזע. ראש העיריית ראשון לציון הביא לעיר, לבתי הספר, כומר וקדי לכיתות שידברו. כומר וקדי, להכיר. ואם אני ארצה לבוא בתור רב, עד אתה!
הדתה! ולמה הסלמה מותר והנצרה, לא יודע איך תקרא לזה, השמדה, השמד, זה מותר. מה לילד לראות כומר, ארור שהרגו אותנו במשך שנים, תגידו לי אתם. מי עשה לנו צרות בשואה יותר מהכמרים? מי שלא יודע שיקרא קצת היסטוריה. שיחקו את האוהבים שלנו, מה הם עשו לנו, איזה צרות? באינקוויזיציה, איפה לא? רדפו אותנו במסעי צלב, רדפו אותנו בכל העניין של עלילות דם עם דם במצות. תגידו לי, בואי נע, מישהו פה התחלק על בננה, אנשים נפלו על השכל שלהם. אני האויין, אתם מבינים? אני האויין. מה הם יחנכו את הילדים? מה הוא ילך, מה הוא יקנה לילד שלך? שיהיה נוצרי, שיתאסלם? מה, אני רוצה להבין, מה המטרה של המדינה הזו? לשמור על צביון יהודי? ודאי שלא. כמו שהרצל אמר, הרצל חוזה המדינה, הוזה המדינה. אתם יודעים מה אמר הרצל? אני נוסע, לפעמים פה הייתי נוסע, שהייתי בא, הייתי בא, כל יום הייתי נוסע ליהוד ללמוד בכל אצל רב טורצ'ין עליו שלו. ביום העצמאות יש שם בתים בסביון עם סמים כזה גודל, תמונה של הרצל ככה עומד על הרצפה עם זקן כזה נראה כמו אדמו"ר. חוזה המדינה, אתה חושב איזה גדול דור. אתם יודעים מה הוא אמר? שכול היהודים ילכו להתנצר ואם שיעשה איזה יום קודם יפה לו. זה היה האנשים האלה. אז מה אתם חושבים לעצמכם? מה מטרתם שם? איי איי איי, למה התורה, לאן התורה לוקחת את האדם ולאן האנשים המסכנים והאומללים האלה רוצים לקחת את הנוער שלנו? ילד בן 17 שנה, שיא היצרים, מגיע למצרים, תראו איזה ניצחון של גבר. עומד מול פרעה, עומד מול אשת פוטיפר, עם כל היופי שלה עומד בניסיון. נמצא בכלא, לא נשבר. אחים שלא מוכרים אותו, לא נשבר. מגיע לניסיון של מעבר בין עבד, בין אסיר, עולם, אפשר לקרוא לו. ופתאום להפוך להיות מלך מצרים. אתם קולטים על מה אני מדבר איתכם? דוד המלך, האחים שלו מנדים אותו, הוא נמצא מחוץ לבית, הוא לא אוכל איתם בחיים. ופתאום שמואל הנביא מגיע שהשם שולח אותו למשוח מלך מבניו של ישי אבי דוד. הוא מגיע לשם, אומר לו, שמע, השם שלח אותי למשוח את הבנים שלך, מביא לו את הבן שלו, הגדול אליהו, אומר לו, לא בזה בחר השם ולא בזה בחר השם, אל תבט אל יופיו ולגבח קומתו כי מי הסתיר, הוא כעס, הוא כבר מאוס החוצה. נגמרו הילדים, אומר לשמואל, לישי, תגיד לי, תמו הנערים? אומר לו, תמו. מה תמו? השם אמר לי שיש לך פה בן, אני צריך למשוח אותו. יש אחד, אבל לא, זה לא, אין סיכוי, זה ממזר זה. מה ממזר? ג'ינג'י, חלודה בחוץ שם. אתה רוצה לראות אותו? תביא, תביא, תביא. מה כתוב במדרש? איך שדוד נכנס, השמן שהיה בידו של שמואל הנביא, שם כתוב, חנה אומרת בנבואה שלה, רמה קרני בהשם. הקרן שהייתה קרן השמן למשוח את המלך, שהם מושכים אותם כמין נזר, הייתה מבעבעת ונשפכת, איך שנכנס דוד המלך. תקשיבו טוב. אומר לו הקדוש ברוך הוא, איך שנביא נכנס בדלת, עלה במדרגה, נכנס לבית, דרכה רגלו על המפתן, אומר לו הקדוש ברוך הוא, קום משחהו כי זה לי מלך. אומרים חז"ל במדרש, מה זה קום? שמואל הנביא, האדם הזה מבוגר, זה ילד בן 13. קום! אומר לו הקדוש ברוך הוא, משיחי עומד ואתה יושב, קום לפניו. מה? קום! כי זה לי מלך, לי מלך, הוא מלך עליי, הוא גוזר ואני מקיים, אני גוזר והוא מבטל. אימאלה. רבותיי, אתם יודעים מה זה להיות בן 13, ואתה גדול הדור, אתה שמואל הנביא שקול משה ואהרון, אז שאומר לך, קום תעבוד לפניו, בן 13. עם תיק של בית ספר, יש לו שם פרוסה עם שוקולד וחלווה. אתה מבין על מה אני מדבר איתך? ודוד המלך באותו רגע, מה צריך לעשות לאחים שלו? כולם צחקו עליו. אתה ממזר, אתה אסור לך לאכול איתנו. אני צריך לעשות לסכים שחים שלו ככה עכשיו. הנה לכם, צעקתם עליי, אדליק, מלך. אתם יודעים מה כתוב בפסוק? השם לא גבה ליבי ולא רמו עיניי ולא הילכתי בגדולות ובנפלאות ממני. רבותיי, הוא לא אומר את זה לפניי או לפני התקשורת, הוא אומר את זה לפני השם. אנחנו רק יודעים מה הוא סיפר לו.
לא גבה ליבי, אומר אפילו בלב לא הרגשתי טיפת גאווה שאמר לי שמואל שאני מלך. שם לי שמן, אמרתי לו תודה, נגמר הטקס, ביי, חזרתי לכלבשים וחיללתי בחליל. מה? אפילו בלב, אין לו, אתם יודעים מה זה להעיד על הלב? אין מצב שאתה לא מרגיש איזושהי הרגשה של הלך, שתבח שמו. בוודאי, את השם הייתה זאת. אבן מה עשו הבונים הייתה לראש פינה, אומר המדרש מה זה אבן? איי, בן! אותו בן שמעשו אותו הבונים, הבנים! הבנים מה עשו אותו, האחים שלו, הייתה לראש פינה, הנה נהיה מלך. הוא הרגיש גאווה, הוא הרגיש גדולה, הוא זלזל באחיו, הוא פגע במישהו, כלום! אתם מבינים על מה אני מדבר? לא על מה אני מדבר, על מה התורה מדברת. אתם יודעים על איזה עוצמות התורה מדברת איתנו, של תעצומות נפש, לאן אדם יכול להגיע? גול! מה קרה? היה משחק רציני מאוד. אתמול בלילה, אתמול זה היה שלשום. שלשום, שלשום. אני הולך ברחוב רבותיי, אני לא מאמין מה שאני שומע. זקנות בת 800, עוד מעט הולכים להריך את הפרחים מהשורש. מה את אומרת? מי תנצח? ארגנטינה או צרפת? מה? תגיד לי, את מפגרת? את נראית כמו ראש דשא. פחות וצבע לא יעזור לך כבר. על מה? קטנים, גדולים, אנשים, נשים, טף. אין שיחה אחרת. מונדיאל, מונדיאל. תגיד לי, מה אתם השתגעתם? מה הולך כאן? זה לא אמיתי. מציבים לך... רבותיי, כל העירייה שמכבדת את עצמה, מציבה מסכי ענק, אנשים יושבים, יש עניין לראות את זה ב... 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 אבל עודי השם מאוד בפי ובתוך רבים מעללנו. אתם יודעים, זה פרסומי ניסה. זה לשבת לבד בבית ככה לראות, לא יוצאים מדי חובה. אבל שזה ביחד, זה, אתה יודע, זה מכפיל את עצמו השכר. זה כנגד כולם. זה, ואנשים יושבים, תגיד לי, מה יש לך את זה? תגידי, מה עובר עלינו? מזה ייבנה עם? תגידי, אני שואל אתכם שאלה, מזה ייבנה אדם? ניצחנו. מי ניצח? ניצחנו! מה, אתה ארגנטינאי או צרפתי? ספר לי, ידידי, מה, אתה אוכל צפרדעים? מה, קווה, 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 מי אתה? אוי, ביי, אוי, ביי, מה אני אגיד לכם? אני... לא... כמה כסף המדינה שלנו שילמה למונדיאל הזה, המדינה שלנו רק על המסכים ועל השטויות הללו. זה בסדר, זה את יכול להוציא, יכול טוב. קנו לישיבה סופגניות ב-500 שקל? 500 שקל על חשבון האזרח הקטן? מה הם עושים? לומדים תורה? זה הדתה? זה דוסים? זה צריך לזרוק אותם לים? כך אמר גבי גזית, לבנות להם גטאות ולזרוק אותם לים. והשני, החבר שלו, זהבי העצבני, צריך לתת לו כדורים ללחץ דם למזרוב הזה. הוא אמר צריך לתלות אותנו עם רצועות של התפילין. והשלישי, אמר צריך לשים אותנו במריצות, זרוק אותנו למזבלה. ומה חטאנו ומה פשענו? שאנחנו לא חילונים ואנחנו לא רואים מונדיאל, אנחנו לא נאורים. תהיה נאור, תהיה נאור. מי אמר שנאור זה לא ללמוד תורה ואתה הכי חשוך בעולם? מי זה הנאור? ספרו לי, מה זה נאור? נאור זה אחד שמאיר. ארונה לי ידידי את האנשים ברחוב, נראים מאירים? איך בן אדם נראה ברחוב? מה נשמע? הלאה. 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 זה נרקומן, זה נרקיס, זה שאתה ערק, זה שאתה וודקה, זה שאתה זה... אחד נורמלי לחפש, צריך עם נרות. אני פעם שהייתי פה, בתחילת השיעורים שלי, שהתחלתי פה ביהוד, הייתי בן 23, הייתי מסתובב פה ביהוד, לאסוף אנשים לשיעור, הייתי דופק דלתות. יום אחד אני אמרתי, הוא, היה פה אחד, שתיים, שלוש, ארבע אנשים בשיעור. זה היה, היה פה שולחן באמצע, זה לא כל זה היה בנוי, כל זה עשר, לא היה פה כלום, זה מבנה חדש, שם היה איזה חדר, זה היה מקום מאוד קטן. פה היה איזה שולחן באמצע, משה זוכר. ויום אחד אני אומר, וואה, השתבח שמו, הוצאתי איזה דג שמן. אני רואה אחד יושב, בתוך, יש פה איזה גינה כזאת ציבורית, יושב על בדשא, על הכספסל. אני בא אליו, אני עומד מולו, אני אומר לו, אדוני, אתה רוצה לבוא שיעור תורה, עושה לי. אמרתי לו, מה קרה? אמר לי, מתאים לי הפנס הזה. השתבח שמו לעד, כנראה הוא נטען.
כנראה הוא סולול, סולול, סולרי, והוא נטען עכשיו. לך תדע איזה כדור הוא לקח, איזה... עושה לי ככה. לא הבנתי מה קרה, מה אני מסתיר לו? אולי יש פה איזה סרט? אומר לי, מתאים לי הפנס. ריבונו של העולם. הלכתי לחפש נורמלי אחד, מצאתי את המדרוב הכי כזה. אמרתי, תפסתי דג, בסוף תפסתי תמנון, תפסתי. מה היה שם? השן יעזור לי. זה מזכיר לי סיפור. היה פעם איזה מישהו, הלך ברחוב. אז הוא שואל מישהו, הוא רואה שם מישהו יושב, אומר לו, תגיד לי, אחי, איפה זה? פה רחוב זה וזה. עושה לו, בראש של עולם, זרוב עליו. מה, נעבור לשני? זה נראה לי נורמלי. תגיד לי, איפה זה רחוב זה וזה? וואה, זה בכלל נושא על 200. הלך לשלישי, ראה אחד נורמלי, יושב, קורא עיתון. אמר, או, סוף סוף הגעתי למנוחה ולנחלה. אבל תגיד לי, אחי, פה כולם יש להם מונדות, אופנועים. אני שואל אותם, איפה זה רחוב זה וזה עושים? הוא אומר לי, מה הם כבר נסעו? וואה, הגעתי למשוגע. חשבתי נורמלי עם העיתון, פקעה. איפה נבלתי משוגע גדול בעולם? זה מה שאנחנו מצפים שיראה הרחוב שלנו, מתאים להם פנסים, מתאים לו הנורא, מתאים לו זה. יום אחד נסעתי לתל אביב לתת שיעור, אני רואה אחד יושב על מכסה של אוטו, מכסה של רכב, ברכיים מקופלות וידיים ככה, אמרתי, מה זה? אמרתי, עושה מדיטציה טרנסצנדנטלית, הוא מחכה לעלות. שאוהבים מנוף להרים אותו, שיעלה. איזה עולם, איזה שטויות, איזה אנשים מבולבלים, אנשים מסכנים. לא, לא, אני לא צוחק, אני כואב. אני אומר לכם את האמת, רבותיי, כואב, כואב. הכי מעצבן בעולם זה שלא יודעים להודות על אמת. ולהגיד, שמה, זה הדרך הנכונה. שחרר אותם, למה אתה ממשיך לאחוז בקרנות המזבח ועוד להילחם בדרך האמת? תגיד, אתם השתגעתם על השכל שלכם? תסתכלו מי זה דוד המלך. תראו כמה היה נרדף, תראו כמה היה נרדף ותראו כמה לא חיפש נקמה. השם אמר לו, כלל. תראו את יוסף הצדיק, אחים שלו, מה עשו לו? הוא כבר נפגש איתם, תן להם בראש. מה אומר יוסף? התחת אלוקים, אני, לא רק שהוא לא פוגע באחיו, הוא שומר על כבודם. אתם יודעים מה כתוב בחז"ל? מפחיד. ואת כל העם העביר מקצה. מה זה? אתם יודעים מה עשה? אחים שלו עכשיו יורדים למצרים. עכשיו אחים שלו באים למצרים, הם נקראים גרים, גולים, נקראים גולים. עכשיו כולם יגידו להם, הנה הגולים האלה. מה עשה יעקב יוסף? תשמעו מה זה מלך. בוא'נה, מוחמד, איפה אתה גר? וואלה, אני בקהיר. קהיר? תעבור לתחריר. למה? ככה! עוד רגע קבל לך איפה להיות, נשים לך אומלס, נשים לך על ספסל. כל מי שהיה גר שם, מעביר לשם. שם, שם. אף אחד לא נשאר בבית שלו. למה? אף אחד לא יכול להגיד לאחים שלו גולים. עכשיו כולם פה גולים. אין אחד בבית שלו. תגידו לי, רבותי, מי חושב על דברים כאלה? מה נעשה, אחים שפגעו בך? מה, אתה השתגעת? אני לא אתן לכם בחיים שמישהו יפגע באחים שלי. יוסף אוהב את אבא שלו אהבת מוות. כל תורתו של אביו עברה אליו. בן זקונים הוא לא. נשים, נזיקין, קודשים, תארות, כל התורה אצלו. אהבת נפש יש לו עם אבא שלו. ואומר הרמב"ן, למה יוסף כמעט לא נפגש עם אביו? היה לו תאווה אדירה לפגש איתו. ולא נפגש. למה? פחד שאבא ישאל אותו מה בדיוק קרה שם. ויצטרך לספר לו שהאחים עשו את מה שעשו, זרקו אותו לבור ומכרו אותו, ופחד שאבא יקלל את האחים, אמר, אני מעדיף לא להיפגש עם אבא עם כל הרצון שלי, בשביל שאבא לא יקלל את האחים שלי. עכשיו תגידו לי אתם, רבותיי, איפה יש דברים כאלה? במערבונים? מה? בסרטים? איפה? איפה? ספרו לי. שם אתה רואה נקמות. מה קרה לך? נקמה זה דבר גדול, הגמרא אומר. גדולה נקמה שנמצאת בין שתי שמות. אל נקמות השם. פה כתוב אל, פה השם, נקמות באמצע. אז נקמה זה דבר... מה אני נקמה? אני עושה לו נקמה עם לשם יחוד, אחי. קוראים את הגמרא, לא לומדים את הגמרא. ראית מה כתוב על זה? מה אומרת נקמה, זה לא דבר טוב, זה טוב שהקדוש ברוך הוא זה נקמה, זה רק שנתנקם ברשעים, בשונא השם, בגויים. סתם ככה כתוב בתורה, לא תיקום ולא תיטור את בני עמך, זה איסור דאורייתא. אדם שמתנקם במישהו, צריך לדעת, זה כמו לאכול חזיר, אותו דבר. אומר רש"י, לא תיקום ולא תיטור את בני עמך, זה גמרא, אבל רש"י הביא את זה בפרשת משפטים. מה זה לא תיקום ולא תיטור? נקמה, מה, כיצד נקמה?
דופקים לך בדלת. כן? שלום, אני השכן. או, כן, שלום עליכם. אתה יכול לעבוד, להשאיל לי בבקשה את המקדחה שלך? בשמחה, אחי. כך. תודה רבה. יפה. יש אחד אחר. מה אתה רוצה? קרים את אלה? הוא לא שואל מי אתה. מה אתה רוצה? מקדחה. אני לא נותן דברים כאלה. על אבוק. בואי נראה מאיפה בא הקל בזה לגור פה עם מחסמו. עכשיו, רוב חוצפתו לא מספיק שהוא מתנהג כך. למחרת לא תגיד, אפילו אחרי שעתיים. הוא דופק לך בדלת. שלום. פתאום יש שלום. לפני זה לא היה שלום. מה עכשיו? אפשר בבקשה להשאיר ממך, אני יודע מה, מברגה, קונגו, קונג פו, קראטה, לא יודע, יש לך משהו. לנעל אבוק, אם יכולתי, הייתי שם לך קונגו בראש. איך אתה דופק לי בדלת, יא רשע? אני לפני רגע דפקתי לך דרס פרצוף, אתה עוד מעיז לי, בוא אליי. לא נותן לך גם אם תמות. אני דפקתי לך לפני רגע בדלת, אתה בא אליי? שלא תעיז לדפוק פה יותר בחיים שלך, שמעת? מה שמו, איך אני רגוע עכשיו? וואלה, עזרתי לו. לא תיקום ולא תיתור את בני עמך. זה לא תיקום, מה זה לא תיתור? אומר רשי, לא תיתור. אפשר לקבל מקדחה? לא! אני לא נותן! אחרי זה הוא דופק לך בדלת. אפשר לקבל מקדחה? נגיד לך את האמת? אני לא כמוך. אני לא כמוך. אפילו שלא הבאת לי, אני אביא לך. זה לא תיתור. מה זה? עצם עובדה ששמרת את זה בלב, אתה מדבר על זה, זה עבירה. אתה צריך להעביר את זה מהלב. אתם מבינים על איזה מדרגה התורה מדברת איתנו? ואנשים אומרים ש... דתיים לא חינוכיים. וואה. ממש מטורף. אני לא מדבר על אנשים. אני מדבר על דתיים. אני מדבר על התוכן. אני מדבר על אלה שעובדים נכון. אז עובדים מדתיים, אני לא יודע מה זה דתי, אני לא מכיר מה זה, אני יודע דתי זה ראשי תיבות דגן, תירוש ויצהר, זה אני יודע. חוץ מזה אני לא יודע מה זה דתי. אני יודע מה זה ירא שמיים, עבד השם, אחד שלומד מוסר. אחד שעובד על עצמו ומגיע לתוצאות, כמו גדולי תורה, שאתה ראית אותם, כמו אלה שעוסקים בתורה, שאתה רואה אותם, איזה מידות, איזה דרך ארץ, איזה התגברות עצמית, איזה כוח. הרי כל ימיו של האדם העוסק בתורה, הרי המצוות שלנו הן מתגברות. לאכול סוכריה. רוצה לאכול? מאוד טעים. אבל רגע, כשר? לא כשר. כן אוכל, לא אוכל. וואי, אבל בא לי, בא לי, בא לי, מה לי, לא אוכל. הברכה עצמה זה הגבלה. אתה רוצה לאכול? בבקשה, אח שלי. האוכל כשר? עכשיו לך ליטול ידיים. עכשיו זה תהליך, ויש יצרה גדול. וואו, אנשים עושים כאילו הוא צריך לנסוע לסכנה. וואו, עכשיו ליטול ידיים, בעל נטילת ידיים, והמוציא לעמיד הארץ גם. אתה כמה אתה מפטפט ביום? אז אמרת כמה מילים. לא אמיתי. וגם לטבול במלח. וואי, שלוש פעמים, לא פעם אחת אח שלי. שלא יקב לי היד. ואחר כך במים האחרונים חובה. היא מלא. אתה יודע מה זה חובה אחי? זה השם ירחם. ואחרי זה ברכת המזון. וואי, זה אורך. תפסיק כבר לעשות את הכל מסובך. זה פשוט. זה פשוט. אבל התורה מחנכת אותך להיות בן אדם. אתה הולך ברחוב, אתה מריח ריח של אוכל טעים. עלה עשן באפו, ויש מפיו תאכל. גחלים בערו ממנו. וואי, איזה שואר מה אחי. וואי. צא לריר מהאוזניים. הולך כתוב, כשר, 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 כשר. לא סתם כשר, יעני, 18 כשר. אתה באשרים או כמניין חי. והוא עוד מתמת. נגיד לי, אחי, כשר פה? קרה לך, מה אתה? אתה פוגע בי? כשר. מה צברי? מה צברך? מה אתה חמור? מה אתה פרדיון פטר חמור? נעשה לך עריפה? מה צברך? של מי ההשגחה? אני לא מספיק. אני לא יודע. סתכל, אחי. אתה רואה תמונה של בבא סאלי. אתם מכירים את זה? תמונה של בבא סאלי. פעם מישהו אמר את זה לעזרה, תמונה של בבא סאלי, אמר לו, תראה, אם התמונה שלך הייתה שם, והבבא סאלי היה מוכר פה, הייתי קונה. אבל עכשיו שאתה פה והבבא סאלי שם, אני לא קונה.
אתה מבלבל את המוח. מה זה תמונה? מה, באזל משגיח מן החרק, מציץ מן החלונות, משגיח מן החלונות, מציץ מן החרקים. אתה מבלבל את המוח. אשר, כל הדתיים אוכלים פה. תשמע לי, כל הדתיים אוכלים פה. חזק וברוך. חוץ ממני. אני לא אוכל פה. יש לך ג'הודה. יש פה משגיח. מה, מה? כל זה התגברויות. תדעו לכם, התורה מלמדת על התגברויות. אני סיפרתי לכם פעם, היה איזה, אתם יודעים, יש שבתות של ערכים, ששם באים אנשים, ויש שבתות של ערכים שזה של אקדמיים, קדמיים, קדה קולה, קדה ויסקי, כל מיני קדים יש שם. מלא קדים. ויש כאלה שבתות של אנשים פשוטים, שכאלה שבר של רווקים, של נשואים, יש כל מיני שבתות. אז בקיצור, הייתה שבת אחת של אתם יודעים, של זוגות נשואים, ונותנים דברי תורה רבנים, אתם יודעים, מיטב הרבנים, ואנשים יושבים ומתחזקים, ובמוצאי שבת תמיד יש סימפוזיון שכל אחד בא לספר איך הוא התחזק מהשבת הזאת. בקיצור, היה אחד סורר ומורה, הוא לא הסכים לבוא עם אשתו, אשתו רוצה להתחזק, והוא היה, אני לא רוצה לשמוע את הרבנים האלה, אני לא בא איתך, אבל בסופו של דבר, אתם יודעים מה זה אישה? זה כמו נקר. אתה בא איתי. אני בא איתך, בא איתך. בא איתך או בא למלון, אני אוכל, שותה, בורה על העדר. לא רוצה לראות פרצוף של רב. תזערי. העיקר תבוא איתי. הוא מגיע, רבותיי, הרבנים מדברים איתו, הוא לא מוכן לכנס לשום דרשה. שום דבר. הרבנים מדברים, זה הסרבן. אין לי מי לדבר. מגיע, מצא שבת. ופתאום בסימפוזיון, רבותיי, כולם יושבים, וגם המדרוב בזה יושב. הרבנים אומרים, שבוא, בוא, בוא להפריע. טוב, בוא נראה. הרב שם עומד ואומר, רבותיי, סימפוזיון, האם יש מישהו שרוצה לספר לנו איך הוא, מה גרם לו לחזור בתשובה? מהבול הזה מרים את היד. הרב חושב שהוא חמד לו לצון. לא די, נו. לא מה די, אני יכול לעלות? לא עוד לאן. אתה יכול לעלות לעולם הבא אם אתה רוצה. מה לעלות? הרב, אני רוצה לספר מה גרם לי לחזור בתשובה. מה? חלמת את החלום של פרעו או של יוסף? איזה חלום להחזיר אותך בתשובה? הרב, אני יכול לעלות? תעלה. מה להם רבותיי? אני יודע שאתם חושבים שאני בא לעשות צחוק, אבל ממש לא. אני רוצה להודיע לכם שאני מקבל עליי עול תורה ומצוות. אשתו, לא מאמינה. זה לא יכול להיות. או שבא לי להשתגע, או שאני לא יודע מה קרה פה. אני רוצה להגיד לכם, יש פה רב אחד שהחזיר אותי בתשובה. כל הרבנים צריכים אחד לשני זה, אתה? לא, אתה? לא דיברתי איתו, לא. כנראה בן אדם הזה, או שלקח איזה פטריה מקולקלת, או משהו נדפק לו בגולגולת. מה קרה פה? אני רוצה להגיד לכם, יש פה רב אחד שיחזיר אותי בתשובה, ואתם לא יודעים איך יחזיר אותי בתשובה. נו, נו, ספר! כולה במתח, מה בואו לספר? הוא מצביע על ילד קטן בן 4. אומר, זה הרב שיחזיר אותי בתשובה. כולם, נו, יאללה, נו, שוב לעזור שם. מה הוא יחזיר אותך בתשובה? ילד, בואי נע. היה בן של אחד הרבנים. אומר, אני רוצה לספר לכם סיפור. אני עברתי בשבת, אתם יודעים, לא נכנסתי לשום שיעור, כי אני ענתי. אבל שראיתי את הילד הזה, הוא כל כך מצא חן אליי, אתם יודעים, יש ילד אשכנזי כזה, בלונדין, עם, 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 עם עיניים כחולות, ופאות כאלה מאחורי האוזניים, חבוד! אז הוצאתי מהכיס שוקולד טלופ טובלרון, כזה שוקולד, זה שוקולד שוקולד, אחי. והבאתי לו! אמר, כל ילד היה קונה את זה במשיכה, בהגבעה, בקפיצה, בכל הקניין, סוגי הקניינים. והילד עושה עם היד ככה, לא מגיש את היד לשוקולד, מסתכל על אבא, מסתכל עליי, מסתכל על שוקולד. מסתכל על אבא, מסתכל עליי, מסתכל על שוקולד. תראי, זה מה יש לילדים האלה, הוא נורמלי. אבא, זה כשר? תבדוק אם אנחנו יכולים לאכול את זה. אז האבא מבקש ממנו, אומר לו, תגיד לדוד תודה, ומכילה, כי אנחנו לא אוכלים את השוקולד הזה. אז הוא אמר לו, תודה, אבל אנחנו לא אוכלים את זה. אומר, רציתי לאכול את הילד. ילד בן 4 שולט על עצמו, שרואה שוקולד כזה, אומר, אני לא מכיר דברים כאלה. אם הצליחו הדתיים לחנך ילד לדבר כזה, אני מוריד את הכובע. הוא יחזיר אותי בתשובה. אין לנו שליטה ברחוב. לא לגדולים, וגם לא לקטנים.
כשאנחנו מגיעים למבחן הניסיון, אנחנו מאבדים משתנות, מאבדים את המושכות, ואנחנו נכנסים בקיר. ילד כזה קטן ככה מחונך, ככה יש לו כוח לשלוט על עצמו. תורה מחנכת אותנו להיות בני אדם. אני לא רץ ישר לאכול, אפילו שזה טעים, אני לא אוכל. אני לא אוכל חזיר, וחזיר זה מאוד טעים. דרך אגב, אני מאוד מאוד הייתי רוצה לאכול חזיר, מאוד. זה לפה עם חזיר, נשמע לי פצצה. חזל אומרים שזה הבשר הכי טעים בעולם. ואסור להגיד אני לא רוצה לאכול חזיר. אם תגיד אני לא רוצה לאכול חזיר, זה מגיע, לא תקבל שכר. מה אומרת, צריך להגיד איפשי ואיפשי, אני רוצה ורוצה לאכול חזיר. אבל השם אמר לי לא, אז אני לא אוכל. עכשיו יש לי שכר. אני רוצה. אני לא עושה, כי השם אמר לי לא. שליטה. אני שולט. אני אומר מה לעשות. אני זה הנשמה. הגוף נכנע. הסוס, שזה הגוף, לא מחליט לאן ללכת. מי שיראה סוס שלוקח את הבעלים שלו לאן שהוא רוצה, שידע שהבן אדם הזה בסכנה. מי שמחזיק במושכות ויודע שאומר לזה סוס, אויס! תדעו לכם רבותיי, סוס זה בעל חיים מאוד חכם. מאוד חכם. סוס מרגיש מי שיושב עליו. דיברתי פעם עם מישהו שמטפל בסוסים, אמרתי, תשמע, סוס מרגיש מי שיושב עליו, הוא מרגיש את הביטחון שלך. אם הוא מרגיש אותך מחר בית כזה מפחד, הוא ישבור אותך. אם הוא מרגיש אותך תופס אותו, תחבק אותו עם הרגליים ועושה לו, אויס! בוא נעזר, אני לא מזעק אותו. עזוב אותי, זה לא נורמלי. הוא מרגיש אותך. סוס זה גוף. שהסוס הזה, רבותיי, מרגיש שאתה עקרוני, ואתה לא מוותר, הוא נכנע. אתם יודעים מתי יש בעיות? שהגוף מרגיש שהנשמה היא רופפת. אין ולא ורפיה בידי. כן, לא, אני אוכל את זה, לא אוכל את זה, לא יודע, כן. תשמע, אולי... מה אתה מזגזג? אסור. תגמר. זה עם ישראל. זה אנחנו. זה התורה שלנו. אני פעם, דברת עם לבני, הייתי גר בבני ברק. אני יותר מ-20 שנה. 27 שנה. אז אתם יודעים, בבני ברק ללכת ביום שישי לנסוע עם אוטו, תזחל, תגיע יותר מהר. זה הכל לא, לא זז. אז החלטתי שאני הולך לקנות לי אופניים. ואז אני עושה את הסיורים צ'יק צ'ק, מה שאני מספיק באוטו בשלוש שעות, זה מסביר אופניים ב-20 דקות. אז נסעתי לשכונת מרום נווה. מרום נווה, להזכיר לכם, מי שלא יודע, זה שכונה שסמוכה לבני ברק, היא מול בית העלמין. שכונה חילונית, שפעם בכניסה של מרום נווה שמו שלט, אין כניסה לחרדים ולכלבים. כן, קצת ההבדלים. אוקיי, ואני הגעתי למרום נווה, ואני נכנסתי לחנות אופניים שם. לא ידעתי שבמרום נווה זה שכונה שבשביל לקנות אופניים צריך להביא את הכתובה של אימא. זה אזור של חילונים יקר מאוד. ואני מסתכל, אומר לי, כן, זה רלי גרנד פריקס, זה אופניים, חבל על הזמן. כן, מה המחיר? שמעתי את המחיר, הבנתי שבאמת חבל על הזמן. אמרתי לו, ידידי, אני לא מדבר מהמחירים האלה. מה זה זון? מה זון, נשמה, אנחנו מברכים, זה מזכורת של 3 חודשים של הפריך, אתה מדדל אופניים. אני אלך ברגל לחסוך את האופניים. ובינתיים שאני מדבר איתו, והוא מראה לי, הבן שלי, שמואל, שמשמור אותו, היה ילד קטן, והוא ישב על אופניים 3 גלגלים, והוא נוסע בחנות, יודעים, מסתובב, מבסוט, ואני מדבר עם הוא. אומר לי, טוב, אתה לא קונה לעצמך, אבל מה עם האופניים של הילד? אמרתי לו, של הילד? זה שלך, זה לא של הילד, הוא פשוט סתם עשה סיבוב. אז הוא לועג לי, עושה לי, עשה סיבוב, למה אתה יכול להוריד אותו מהאופניים? מה? מה? לא שמעתי שטויות כאלה בחיים שלי. אמרתי לו, מה זאת אומרת? אמר לי, איזה ילד ירד מהאופניים? זהו, זה שלו. אם צריך להוציא ילד, הוא יושב על האופניים, אתה חייב לקנות לו. אמרתי, אני לא חייב בכלום. אצלנו בתורה, מי שחייב זה הבן לאבא, לא האבא לבן. נראה אותך. עכשיו, הוא היה בטוח, זהו, יש לי אופניים, אני קונה את האופניים. לא משנה שאופניים 3 גלגלים אצלו עולה כמו אופניים הילוכים בבני ברק. אמרתי לו, שמואל, קום תן לה ביד, אנחנו הולכים. הוא ירד מהאופניים, דן ליד ואני יוצא. הלכתי בטבעיות, כאילו, סיימתי, זהו, אני לא קונה. הוא עושה לי ככה מאחורה. אני לא קונה, נשמה, עזוב אותי. לא, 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 שנייה, אני רוצה להגיד לך שאני רוצה להוריד בפניך את הכובע. אמרתי, לא צריך, אני לא ספר, נשמה. על מה אתה מוריד את הכובע? אמר לי, אני אגיד לך, אני לא האמנתי בחיים שלי, אתה תצליח להוריד את הילד מהאופניים. חשבתי שהוא מפגר. מה זה להצליח להוריד, מה זה, גוזילה? איזה קטן, שנייה, אני אומר. רק אמרתי לו, ירד. אומר לי, אתה לא מבין מה אני אומר לך. אומר לי, אצלנו, אם אני סבא היום,
והילד שנכד שלי, הוא אפילו הבן שלי, יושב על אופניים, הוא מחבק אותה עם הרגליים, אני מרים אותו, הוא עולה ביחד עם האופניים. ואם אני מוציא אותו, הוא ישכב על הרצפה וירקר ברגליו, הוא ישתולל, הוא לא ייתן לי מנוע אחד שאני לא אקנה לו, ובסוף אני אקנה לו. איך עשית את זה? הסתכל עליי כמו על קוסם. אמרתי לו, אני לא מבין מה אתה רוצה נשמה. אני אמרתי לו, תדע לך, אצלנו בתורה, האבא הוא מחליט ולא הילד. אני לא יודע מה הולך אצלכם. אבל אצלנו האבא מחליט. ילד מביא מגיל קטן. זה כמו ילד. גמרא אומרת, יצר אישה וקטן, שמאל דוחה וימין מקרבת. ילד מבין שאתה רואה אותך החלטי ורציני, הוא יעזוב אותך. ילד שקולט, ילד, הוא אלוף העולם לקלוט אם האבא שלו החלטי או לא, או האמא שלו, הוא רוכב על זה. אבל אם יש החלטה, זה נגמר. ככה זה גבי הגוף שלנו גם כן. כל אחד מאיתנו צריך לדעת. הרבה יש הרבה מה לדבר, השעה כבר מאוחרת, אבל אני רוצה לומר, אני היום מכילה, אני באמת, הייתי במסיבה של הילד בבית זפר, סכן, עזבתי אותו והלכתי, הוא התבאס עליי, אבל מה אני אעשה? אני רוצה לומר לכם רבותיי, אתם לא מבינים כמה מסירות נפש יש לי להגיע לכאן. כל השנה, בפרט בימים כאלה כמו חנוכה וכאלה, אני עוזב את הבית ואני מגיע. רוצה להגיד שזה מחייב כל אחד מפה. תרגיש אחריות, בן אדם, תרגיש אחריות כלפי השיעור. לא כל השטות אתה לא מגיע. אם זה לא ממש פיקוח נפש, אין מוותר על שיעור. וכל אחד צריך לדאוג להביא עוד חבר ועוד חבר ולדעת, רבותיי, אנחנו בונים פה את עם ישראל. מעט אור מגרש הרבה חושך. אנחנו פה עושים את הדלקת האור הגדולה בעולם. לגרש את כל החושך הזה. חושך לא מגרשים עם הקלות, מגרשים עם אור. וזה האור של התורה שלנו. תראו איזה יופי איך יוסף נראה, תראו את דוד המלך, תראו את משה רבנו, תראו את האבות הקדושים, תראו את האימהות, תראו כל האורך הדרך, השבטים ומטה, משם ועד 70 זקנים, וכל דור ודורשיו, גדולי עולם, איזה יופי. נדבק בדרך היפה הזאת, בעולם יהיה בעזרנו, נזכה לגאולה שלמה. ובזה אני מסיים רבותיי, מוצאי שבת הקרוב, בעזרת השם יתברך, המסיבה הגדולה, שאני מחכה לראות שם כל אחד ואחד מהיושבים כאן, ללא יוצא מן הכלל. לא רק אתכם, את החברים שלכם, את בני משפחותיכם, אחים, אחיות, חברים, אישה תביא את חברותיה, רבותיי שעזרת נשים, זה, אני אומר לכם, זה לילה באמת נפלא ומיוחד ביותר. ומהלילה הזה של, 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 של מסיבת חנוכה שלנו, מסיבות האלה, רבותיי, תדעו לכם, יצאו מלא בעלי תשובה רק מהלילה הזה. אנשים פשוט חזרו בתשובה מהלילה, אז הנה, יורם גרחי, השם ישמור אותו, שאתם מכירים אותו, היום הוא לא הגיע, השם ייתן הרפואה שלמה. הבת שלו הייתה רחוקה, היא באה למסיבת חנוכה אחת, היא חזרה בתשובה, מסיבת חנוכה אחת, היא ובעלה חזרו בתשובה. שתבינו על מה אני מדבר, זה דבר נפלא ועצום, שכל אחד יבין, זה לילה שבשבילי זה הכל, זה מפגן אדיר של קידוש השם, וכל אחד שמגיע ידע על עצמו שהוא משמח אותי, ואני חושב שמגיע לי. אני מותר לי לפרגן לעצמי קצת, אני חושב שמגיע לי על כל השקעה שלי במסירות נפש, אני חושב שמגיע לי לקבל מכם איזה פידבק קטן, פעם בשנה, לא ביקשו הרבה, מוצאי שבת, 7:30 נפתחים השערים, אפשר להשיג שם כרטיסים, מי שרוצה יכול לקחת כאן לקנות כרטיסים אצל לרבי אליהו, ובעזרת השם יתברך נזכה לשקדש שם שמיים ברבים, וזה יהיה לילה גדול ונפלא, בעזרת השם יתברך נתפלל לשם שיהיה הצלחה מרובה, בלילה הזה שמזכנו באמת לחזק לבבות, שכולם ישובו לביתם מהירים בתורה ובירת שמיים תורה, אמן כן יהי רצון.